This is Hulk Hogan from Impact Wrestling, and you're watching Punchliners, the only wrestling news and update show in Israel, dude. ואני הייתי בטוח שגם היום אנחנו נהיה ב8:30, אז לא, אנחנו כאן ב8:00. שלום לכולכם, ברוכים הבאים לפאנצ'ליינרס, חזקים בדיבורים, תוכנית מספר 14 בעונה החדשה. כן, זו התוכנית היחידה, עדיין התוכנית היחידה בעברית צחה, שמדברת על ענף הספורט, שבו שני אנשים יכולים להיות בעת ובעונה אחת הטובים ביותר בעולם. אנחנו מדברים כמובן על פרו-רסלינג. אנחנו כבר כאן מחכים לשאלות שלכם, אז תיכנסו לפייסבוק ותתחילו לעבוד שם יחד איתנו. אנחנו בתוכנית מיוחדת, למרות שנדבר גם כל אחד על המיין איבנט שלו בשבוע הזה, אבל אנחנו בתוכנית מיוחדת. מיוחדת למה? למה? תוכנית מספר 14 שנים למותו של אורן הארטס, באירוע ההוא ב-1999, Over the Edge. אבל אנחנו לא נפתח שום תוכנית, זו התחייבות. לא נפתח שום תוכנית, בלי אותן 3 מילים גדולות, שאמר ג'יימס סטורם, כן, פלטי? הוא אמר אירוע נפילה. אירוע נפילה, לגמרי. זה מצחיק אותי. אנחנו לא נפתח שום תוכנית בלי אותן 3 מילים גדולות שאמר ג'יימס סטורם, כאשר הוא ראה את הכובע, אותו כובע מטופש של קריס סייבן. מה המילים היו? What the fuck? מה זה הכובע הזה? מה? אני לא זוכר איזה כובע, אבל מה זה הכובע הזה? זה הגיע עוד לפה, נראה כמו דרדס, גם ככה הוא נמוך. נכון. היה שם איזה כובע, היה כובע ובתוכו היה בן אדם. What the fuck, guys? מתחילים בנוהל כרגיל. בנוהל. All eyes on me. אוקיי, הנוהל, what the fuck שלי. אל תדפוק. סליחה, נכון. WWE בוחרים גם השנה, כמו שנה שעברה, לנסוע לסיבוב הופעות באבו דאבי. וזה מעצבן אותי, כי עוד פעם הם מוותרים על ישראל, בוודאי, אבו דאבי זה הרבה ככה, אבל עדיין, אם אתם כבר במידל איסט, ואתם אומרים שאנחנו מסוכנים לכם מבחינת ביטוח והכל, אז כמה, אבו דאבי, אתם רציניים? אבו דאבי יותר בטוח מישראל, מה אתה מדבר? מה אתה אומר? פי 10 יותר בטוח. פי 10? מה אתה מדבר? אף אחד לא רוצה להשמיד את אבו דאבי, את ישראל רוצים להשמיד בערך 20,000 אבל אבו דאבי רוצים להשמיד את האמריקאים, אז אולי הם ישמידו אותם. אבו דאבי לא רוצים להשמיד את אבו דאבי רוצים להשמיד את האמריקאים, והאמריקאים באים לשם. אל תקרא עיתונים. זו מדינה מוסלמית, ועדיין, מבחינת האמריקאים שהם לא רואים את המוסלמים... בוא נגיד ככה. אתה יודע איזה טורנירים יש באבו דאבי, טניס ופורמולה? ושחר פרי משחקת שם? לא. למה שחר פרי לא משחקת שם? שחר פרי כי היא יהודית. שחר שיחקה שם והכל בסדר. אוקיי, זה הוואט הפאק שלי. ואלה הרבה פוליטיקה וספורט. אתה עושה את זה כאן. אתה מרבה פוליטיקה וספורט. תסיים, אני יודע אם אתה רוצה לסיים. ואני רוצה לסיים עם יוזמה שאנחנו וגיא רויף רוצים בעצם לקדם, שבעצם אם אתם רוצים להביא את הדאדו לארץ, אז לכתוב להם בפייסבוק ועל הדף שלהם, על הטיימליין שלהם, אולי זה יכול לעזור. בוא נראה. אוקיי, שפו על היוזמה, גם לך, גם לגרי רויף. דרך אגב, ראיתי אותו בלעוף על המיליון. הוא עף על המיליון. הוא עף על המיליון. בנוהל. אולי נשבור את הנוהל. בוא תשבור, אני אין לי בעיה. נשבור את הנוהל? שבור את הנוהל. אבל אחרי זה תגיד שאתה מתבלבל כאלה אנחנו שוברי נועלים. כל מסורת נועדה, שישברו אותה. שבור. אז ככה, אני רוצה לדבר על רו. אני הבנתי למה רו נהייתה מאפנה ומעצבנת. למה? זה לא בגלל ה3 שעות. זה לא בגלל שג'רי לולר ו-JBL נהיים יותר עצובים מאשר מצחיקים משבוע לשבוע, וזה לא בגלל שמייקל קול נהיה יותר ויותר מטומטם משבוע לשבוע, עם כל מיני הערות כמו למשל שילד נגד דניאל בריין וקיין, הקרב החוזר הולך להיות הקרב הכי קשה בקריירה שלהם, הקרב החוזר. אבל כן, בכל זאת, הדבר שהכי מעצבן ברו לפי דעתי, זה שהיא הפכה להיות תוכנית לאנשים עם בעיות של הפרעת קשב וריכוז. שזה הרוב. במי שלא כזה, תוך כדי התוכנית הוא הופך להיות כזה. שזה הרוב, כן. הוא הופך להיות כזה. אתה מנסה לראות קרב אחד נורמלי. קרב נורמלי בתוכנית, כן? דוחפים לך שם מסרים בטוויטר, מלא של מתאפקים, של צופים, לא משהו קשור לקרב, סתם, רייבק רולס, סתם דברים, והעין שלך בורחת לשם, אתה לא יודע מה לעשות. פתאום דוחפים לך איזה ראיון בבקסטייג' שהוא רק באפליקציה, ומתחילים לדבר באמצע הקרב, וזה לא קשור לכלום. אחר כך פתאום יוצאים לפרסומות, אומרים, אחרי התוכנית יהיה עוד קטע, חוזרים לפרסומות, אין את הקרב, יש פרומו של ג'ון סינה עם החיילים, ואחר כך יום הולדת לנטליה, ורנדי אורטון אכל טונה. די! יצא לי כבר!
יצא לי כבר קצב מהפופיק. נמאס כבר, what the fuck, תנו לראות קרב בשקט! גדול, אני איתך בוואט דה פאק הזה עד הסוף. הם למדו מוויינט, מה אתה רוצה? עם כל הפופ-אפים זה ממש נהיה... אין מה לעשות, כסף דולר מולך, דולר מלך, דולר מלוך, אני עולם מזכיר בהם. לך איפה אנחנו נמצאים. אנחנו בנטבי, הניו-מדיה היא העולם החדש, כולל כל הרשתות החברתיות. סבבה, אנחנו לא מפציצים את הצופים שלנו מיליון מסרים תוך כדי התוכנית. בדור הבא של בני אתם אדם... מסכימים עם דרור? זה הזמן לכתוב. נכון. דרך אגב, אמרת קצב מהפופי? קצב מהפופיק יצא הערת לי. ביניים רק בקטע הזה, בדור הבא של בני אדם, אנחנו נהיה עם הרבה יותר מיזוג עיניים. כדי לראות את כל הקטעים האלה ביחד. סדר, הכדור הנה, אליך. המסר הזה לא קשור בכלל, קדימה. ברור. ברשותכם, אני רוצה להחזיר אתכם לזירה, להיאבקות, אם אפשר לקרוא לזה זירה. למה בכל להתעניין? זאת, אתה יודע, תוכנית של רסלינג ופה ושם. פה ושם. אני מדבר על בולי ריי בעצם, על הנאום חוצב הלהבות, אני מזכיר לך זה what the fuck, אני לא מהלל אותו. אני מבין ש-TNA רוצים לעשות קצת איזה טוויסט בנושא הזה של ASSNH, כאילו לא ממש להראות שאנחנו מחקים את ה-NWO לגמרי, הנה זה עכשיו. אז מה אמרו שנעשה? אמרו אוקיי, בואו ניקח את בולי ריי, שהוא כאילו המנהיג, הקשוח, לא מעניין אותו כלום, הוא בדס, הוא כאילו וילן לגמרי, נבל, ופתאום נבוא ונראה שהוא יש לו לב. והוא נותן נאום חוצב להבות לברוק הוגן, וואלה, אחרי כל מה שהוא עשה לה, אחרי כל זה, I still love you, אני עדיין אוהב אותך, אתה רואה את הבן אדם, יוצא, כאילו הפרזידנט של ה-ASSNH, חבורה של טאפ גיידס, בא בפני כל העולם ואומר לה, עזוב את זה שכבר זה כל... זה להכיר את בולי ריי, זה קטע. אני אגיד לך למה אני אוהב את זה. נו. כי זה נותן עומק לדמות. אני לא סובל איזה שהדמויות הן שטחיות בהיאבקות, אז זה נותן עומק. ולך תדע, אולי זה עוד טוויסט שהוא מנסה עוד פעם לשגע. אחרי זה ירץ למחור הקלעים וזה. אל תתפלא אם ברוק תהיה גם איתם, כמו סטפני, זה יהיה נורא. או שאפילו הוגן בסוף עם ASSNH, הכל יכול להיות. אז תן להם זמן, כי זה משתלם. תן להם זמן כי זה משתלם, ראינו בסוף. כמה סרטים ראית בחיים שלך על כל מיני גיבורים קשוחים ולוחמים, עד שבאה איזה בלונדינית אחת קטנה, בלי כוח. אבל היא לא קטנה, ראית אותה, היא הר אדם. לא רוצה לדבר על זה, תמשיך הלאה. ופירקה אותו לגורמים. אתה יודע על מה אנחנו מדברים. יש מצב. מר לוין. אז אם אתם מסכימים, מתן אגב, תכתבו לנו עכשיו בפייסבוק. עוד פעם הדברים האלה פה. פעם קופצים כל הזמן! יש משהו מאוד מפריע לי ב-WWE. בזמנו, לכולם היה שיער ארוך, אוקיי? כולם היה שיער ארוך. WWE החליטו לעשות לזה קאט בשלב מסוים. אשכרה כאן. אחרי טריפל אייץ', לא? כן, הוא יצר את ה... לקחו מפה והעבירו לפה. עכשיו, יש עכשיו איזה סוג של סטייבל חדש שהולך להיות, שמורכב משלושה מתאבקים מ-NXT, אחד מהם זה אסקי אריס, הבן של IRS. לא יודע איך יצא לו כזה דבר, אבל בסדר. בקיצור, זה גם לא זקן מגניב כמו ג'ינדי אנביל נייטהארד, זה זקן מגעיל, שאם זה כמו דניאל בריין, ואם זה כמו החבר'ה האלה שאגב לא הבנתי אם זה אמור להפחיד, להצחיק, או אנחנו עם מסכה של עז, אנחנו... זה סגנון של ה... זה אמור מגניב, זה אמור מגניב. אבל הזקנים האלה, לא יודע, זה נראה לי כאילו עכשיו כולם, יש את דניאל בריין, יש את שלושת אלה, ממש מטונפים. יש את דניאל סנדר, פה זה רלוונטי, יש כאילו... פה זה רלוונטי לדמות שלהם, כי הם כאילו... אולי, אני לא בטוח אם זה רלוונטי, נגיד, סוג של בן 20 מטקסס. אני נותן להם זמן, אתה תיתן להם זמן, והזקן רק יגדל. אגב, אתה יודע מה מבאס? מה? שהקליפ הזה שהם הריצו ברוע האחרון, הוא מה זה מגניב, וזה לא יהיה שום דבר דומה כאילו כשהם יתחילו לצאת החוצה להתאבק, כי אתה לא יכול להעביר את הדבר הזה לזירה. בדיוק, נכון. אני לא יודע כמה אתם רואים אירועי MMA בעת האחרונה או בכלל, אבל שימו לב שלא מעט לוחמי MMA, אוקיי, בזירה המקצוענית, עברו לגדל זקנים. יש משהו בקטע הזה של להסתיר את הפנים, להסתיר את הפנים, זה חייבים משהו טרנד. שמאחד אותך ומבדיל אותך מאחרים. זה טרנד, זה טרנד. קח את הזקן של טיקי גון, אתה זוכר את הזקן של טיקי גון שצבוע פסים, זה שהלך עם טיטו אורטיס כל הזמן. למשל, אוקיי, כל אחד בקטעים שלו. זו הייתה פינת ה-What the fuck, אנחנו כבר רוצים אתכם כאן בתוך דף הפייסבוק שלנו, חברים, כדי שתגידו לנו מה אתם חושבים. על ה-What the fuck, יש פה טירוף? יש פה טירוף. מיד נתייחס גם על מה שאתם אומרים, אנחנו עוברים אל המיין איבנטס. Greetings and shalom to all the delightful wrestling fans in Israel. This is Christopher Daniels, this is Frankie Kazarian, we're Bad Influence from TNA Impact Wrestling. And we just want to say thank you for watching TNA Impact Wrestling every week. Stay tuned to Punchliners for the latest updates and interviews from TNA.
כן, אז אני עדיין מחפש מי מוכן לעשות להם ילד. אבל עם המסירות הזאת אלינו, איך לא? גדולים. אנחנו הולכים אל פינת המיין איבנטס, חברים. המיין איבנטס זו הפינה שבה כל אחד מכם מעלה את מה שהעלה לו גירה במהלך השבוע הזה, והראשון שאני כבר מזהה את הגירה עולה, זה אתה מרחקים לי, בדיוק. תוציא. אני אצטרך לרופא נראה לי, משהו לא בסדר שם. אתה, המערכות הפנימיות שלך צריכות איזשהו איפוס. תוציא חם, אני רוצה להמשיך את סנדר עם TNA, דיברת על הקטע הזה עם בולי ריי וזה, אני דווקא אהבתי שם משהו מאוד מגניב בקטע הזה, שהוא צעק, ברוק באה לצאת עליו, התעצבנה, אז לוגן עצר אותה, עזבי, אז בולי ריי עושה לו, תראי את הידיים המטונפות שלך מאשתי, כאילו... זה היה קורה, זה היה משפט קורה, כן. אני חולה עליו, אבל אני לא רוצה שתצטרף ותעשה הילטון, כי היא שחקנית גרועה, זה כזה, אתה עדיין אוהב אותי, סתמי את הפה, מטומטמת, מה? מספיק שתשים עליה את הג'קט, כובע וזה, יאללה. אבל היה קטע בסוף של AJ סטייל מצטרף כאילו לאיזה נייטס, הוא בא, הוא שותה איתם בירה, הוא לובש את הז'קט שלהם, הוא הופך חבר מהמניין, ואז מגיע קורט אנגל, בא הולך להילחם נגד כולם, הטמבל הזה לא הבין, לא למד לקח עדיין. הנה, אנחנו רואים את AJ, מרים איתם ידיים. וואלה, הקטע של שהוא נכנס על הראש, על הכתפיים. אבל הנה, עכשיו הם חשבו שהוא יצטרף אליהם, וברגע האחרון הוא לוקח את הפטיש, ויאללה, טאק, נותן להם בראש. וממש בורח משם, אני חושב שזה היה קטע טיפה צפוי, אבל עשוי טוב. צפוי אבל עשוי טוב, אני מאוד מקווה שהוא הדמות הכי מעניינת לדעתי ברסלינג כרגע. באמת? אתם כל הזמן הסבנתם אותו. לא, כן. אני כבר אמרתי AJ, אתם אמרתם כבר מיצת את עצמו, לא יכול לסחוב מיין איבנט, תקנו אותי. אני לא אמרתי דבר כזה, אבל אני מקווה שהסגנון שלו לא יהרס בגלל לא, אני אמרתי משהו אחר, שהוא מאוד... אני אוהב אותו. הוא מפגר כזה, כאילו, תביא, פה הוא... לא, פה הוא אחד דמות, זהו. הוא פיור רסלר, חוץ מזה, גם כשאתה מוזנח, גם אם אתה מוזנח, אתה עדיין צריך לראות טוב. ופה הוא פשוט היה מוזנח ומגעיל. טיפים של אחד שאוהב להיראות מוזנח, גם כשאתה הולך, אתה צריך לרוץ. גם כשאתה עומד, אתה צריך לשבת. אוקיי, זה היה המיין שלי. תודה רבה לך, בועז קורפל. תודה רבה לכם. יש ריח של MMA באוויר, והריח הזה מגיע... לא, מתן שחרר. מגיע מזה, וזה מגיע ממתן סדר. דבר איתי על MMA. אתה אמרת שלא מדברים, אז הנה, בבקשה. הנה, MMA. UFC 160, מישהו שידר אותו, אם אני לא טועה. לא טועה. זה היה בועז קורפל, האחד והיחיד. האירוע עצמו לא התעלה לרמות כל כך גדולות, אבל כן בחרתי לציין אותו בשבוע הזה מסיבה מסוימת, בגלל בן אדם אחד, מרק האנט. שאתה יודע, צריך לאהוב את הבן אדם קנו אותו מפרייד, לא נתנו לו שום סיכוי, הוא בכלל... לא רק שלא נתנו לו סיכוי, עוד רצו להתיר את החוזה איתו בפיצויים גדולים, אמרו לו תלך, אבל הוא אמר לא רוצה כסף, הוא רוצה מכות. אני רוצה להוכיח, ובא והוכיח, ניצח היה בניצחונות הזה, הגיע לקו-מיין איבנט, כאילו, והוא עמד שם יפה מול דו סנטוס. חוץ מזה שבסוף קיבל את הבעיטה המסובבת הזאת, שזה בכלל גם היה... זה הפך להיות טרנד של הברזילאים. אבל איזה ביצים יש לדו סנטוס, שהוא כבר מוביל בנקודות לעשות את הדבר הזה? שניים חזקים. שתי ביצים, כן. הנה, זה קטעים נרחבים מהקרב. ותשמע, זה קובי פרץ? אני חושב שצריך לציין את זה כמו שאמרתי, רק בגלל הלב של מרק האנט, כי הקרבות עצמם די היו צפויים, וכבר הם היו בעבר, ועוד פעם יהיה דו סנטוס נגד קן ולסקז, אבל נהניתי, תשמע, היה, הרבה זמן לא נהניתי ככה מאירוע UFC. לבריאות? אולי בגלל השדרן, אני לא יודע, אולי בגלל השדרן. יש פיל של פפר-ויו כשאתה שומע את הקול הזה של השדר. כן, שלום לכם צופים נהדרים. שלום לכם צופים נהדרים. אנחנו עוברים אליך, מר פלטי, ריח של ג'ריקו סי.אם פאנק, בא ממך. וואלה, אתה טוב. וואלה, אתה יודע על מה לדבר, אנחנו בעצמנו לא יודעים על מה לדבר. שמע, אנחנו הולכים לדבר פה עוד מעט על אורן הארט 14 שנים, ואני עדיין לא התאוששתי מאותו חבל שנקרא, כן. לא ראית את זה מגיע. אני דווקא כן, הוא לא. הרוקט, שעשה נפילה, סתם. אז כן, ג'ריקו סי.אם פאנק, בעצם ברור האחרון, ג'ריקו הזמין את פול היימן לתוכנית שלו, The Highlight Reel, יש ניצנים, יש סימנים לזה שסי.אם פאנק חוזר, אנחנו צפינו שזה יהיה רק לקראת סאמרסלאם, אבל בעצם האירוע, הפייבק, יהיה בשיקגו, אז כאילו זה מאוד מתבקש שסי.אם פאנק יחזור, ואז כנראה שאנחנו הולכים לראות את ג'ריקו נגד פאנק, וואלה, אני מאוד מבסוט מהקרב הזה. בטח. יותר ממה שהיה ברסלמניה השנה שעברה. בטוח. כי ג'ריקו בכושר אחר, בכושר מעולה, הוא הרבה יותר פרשי היום ממה שהוא היה אז, הוא היה כבד. וואלה, אני מת לראות את זה. וגם סי.אם פאנק יחזור בתור פייס, לדעתי. נכון, אני גם חושב. זה יהיה קרב מאוד, הוא ימשוך הרבה צופים, הרבה עניין. השאלה אם הוא יחזור באירוע עצמו או לפני, כי אם לא יהיה בילדאפ של פאנק, אז זה אבל על בעיה. מה הקרב? על כבוד? על מי יותר טוב בעולם? על מה הקרב?
אבל נראה לי... חסר לי, לא, כאילו, לדעתי הם ימשכו את זה בקטע שפול היימן אמר שהוא כן יבוא, והוא לא יבוא, וזה, ואז ברור האחרון לפני פייבק, לדעתי אתה יודע מה יכול להיות גדול? ויגיע. שג'ריקו יצטרף לסטייבל של היימן. וידפוק את פאנק. או שידפוק את פאנק, או שיצטרף עם פאנק, לא יודע, אבל... עוד דבר אחד שאני שמח עליו, אגב, זה שהייתי בטוח שג'ריקו לא ימשיך. איכשהו עם הסיום של פנטנגו, הייתי בטוח שזהו. כולנו אמרנו שזהו. והנה עוד קרב של היי פרופייל, והוא נראה מצוין. סבבה לגמרי, כל הכבוד חמוד. אתה דיברת על לוחם אחד, אתה דיברת על לוחם אחד, אתה דיברת על אחד נגד אחד, ולכן אתה תדבר פה על זוגות. אני הטדי לונג של התוכנית. טדי לונג. חבר'ה, אתם ממשיכים. ממשיכים. אז בקיצור, היה לנו... האמת, רו היה לא רע בכלל. אני כמעט ולא עברתי אף קרב. אבל הקרב שבאמת היה שם, שבאמת ראוי לאזכור, זה הקרב בין טים הל נו לשילד. באמת לא ראיתי קרב זוגות כזה הרבה מאוד זמן. זה היה כל כך טוב, שאפילו הם לא היה להם זמן, הם לא ידעו מתי לשים ריפליי, מרוב שהיה להם עוד ריפליי ועוד ריפליי, כי היה עוד משהו מעניין ועוד משהו מעניין, ודניאל בריין התפוצץ שם, כמו שמזמן לא ראינו אותו, מה זה אומר? זה, כן, תקוע לך משהו. התנועה הזאת, כן. אז בקיצור, דניאל בריין התפוצץ שם, השילד היו נראים מעולה. בקיצור, קרב שמה זה נהניתי ממנו. עשו עדיין את הנוסחה, אבל לא הגזימו. אני רק אומר שאני חולק עליו בעיניי, אבל בסדר. היה מעולה. כן, אז אתה מעולה, אני מסכים איתך לגמרי, כי היה שם נונסטופ אקשן, וזה הדבר שאנחנו רוצים לראות כל הזמן. אבל זה מיצה את עצמו כבר, זה מיצה. לא. בעיניי זה מיצה. אתה חשבת שכאילו יש סיכוי שזה יתפתח משהו? לא. אז לאן זה יתפתח? לא. לאן אתה צופה ואתה שזה יודע מה, יתפתח? לא, אם אתה כבר בקטע, עומר גפני שואל אותי אם קופי קינגסטון, הוא אמר שהוא נפצע בהקלטות סמקדאון, האם הייתי רוצה לראות אותו חוזר כהיל אחרי 5 שנים שהוא פייס? לא. לא הייתי רוצה לראות אותו חוזר. בוא נעשה איזה כבוד קטן לכל החבר'ה שאיתנו, או לחלק מהחבר'ה שאיתנו, לפחות נזכיר מי נמצא איתנו כאן ויק לוי שואל לגבי אוהן הארט, למה הוא לא נכנס להול אוף פיים? אנחנו עוד מעט ניגע באוהן הארט. תן לו זמן. עוד מעט ניגע. לא, זה בגלל התביעה של אשתו. בגלל התביעה של אשתו. אוקיי. מדר ג'וני הורוביץ שואל אותנו שאלות, אנחנו אבל נעבור קודם לאורן, ואז נמשיך עם כל אבל אומרים אגב שהתביעה לקראת סיום, והוא כן אוכל. הסתיימה. תן להם זמן. אוקיי, אז זו הייתה פינת המיין איבנט של כל אחד מחברי הפאנצ'ליינרס, חוץ ממני. ואנחנו הולכים עכשיו אל הדיון המרכזי בתוכנית הזאת, תוכנית מספר 14. אחרי 14 שנים אנחנו מחזירים אותו לכאן, את אוהן הארט. כן, חברים, אז הוא קיבל את הכינוי הרוקט, אבל הרוקט נגמר עם הדלק שלו נגמר, והוא צנח צניחה חופשית ב-Over the Edge ב-1999, 14 שנים חלפו מאז. 14 שנים, חברים, 14 שנים. לא יום, לא יומיים, 14 שנים זה באמת פרק זמן ענק. אני לא יודע איך לפתוח את הדיון הזה, כיוון שמדברים על אוהן, ודיברנו קצת מאחורי הקלעים עוד לפני שנכנסנו כמובן אל התוכנית, והסכמנו, כמעט כולנו, שאוהן היה מתאבק מצוין, אבל לא מעולה. כלומר, בהשוואה לברט הארט הוא לא היה שם, בהשוואה שון מייקלס הוא לא היה שם, אבל בהשוואה להרבה מתאבקים אחרים, הוא כן היה בלבל מצוין. אז בואו נחזיר את אוהן הארט בעצם לעניין הזה ונדבר על מי היה, מה היה ולמה. כן. תראה, אנחנו נלך בקצב כרונולוגיה, אז נתחיל מההיסטוריה, מזקן השבט. ואני בכוונה משנה את הנימה שלי, כי זה באמת, אוהן הארט זה מוות עצוב, טרגי. כמו שאמרת בפתיח, זה לא איזה מוות רגיל, זה באמת היה משהו מזעזע ושידור ישיר. בוא נגיד כל מוות הוא מוות עצוב. נכון, אבל זה היה ממש... בוא נגיד, זה מוות לא טבעי. אני זוכר את עצמי בצבא, מקבל את הידיעה הזאת, ועם צמרמורות, ולקח לי איזה 10 דקות להתאושש. ודופק עריקות, כן. לא, זה עדיין. משהו כזה. אבל בכל מקרה, מה שאני זוכר הכי הרבה מאוהן, בתקופה שהייתי באמת ילד, אני זוכר מה שאני זוכר ממנו זה את החיוך, את הבלונדיני, אני חושב שהוא די הקדים את זמנו, גם בתקופה של היי אנרג'י, גם בתקופה של The New Foundation, ניסו לצוות אותו עם כל מיני זוגות כאלה, וראית, למרות שיכול להיות שבאמת ציוותו אותו עם כל מיני הסבין שמסכנים כאלה, אז הוא התעלה מעליהם, אבל כן ראית שיש שם ניצוצות של איזה אקס פקטור, של איזה משהו שיכול לזרום הלאה, כי ראית משהו חדש. אתה מדבר על ההתפתחות, ואני רוצה להזכיר לך, לפחות בעיניים שלי, באותם שנים, ההתפתחות לא רק הייתה בביצועים שלו בתוך הזירה, אני ראיתי גם את ההתפתחות הגופנית שלו, ואני לא רוצה לדבר עכשיו על דברים חוקיים או לא חוקיים. כן, האיש הפך
כשהוא התחיל את דרכו, הוא לא היה המפלצת שהוא סיים אותה. הוא לא ברמה הגופנית. הוא נהיה מלבן, אבל הוא לא... בסדר, הוא לא היה ביג גאי. אני אבל הוא מתכוון הקדים לזה. את זמנו, אני חושב שהוא הקדים את זמנו עם הלוק שלו ועם הגודל שלו. גם הפעילות שלו. מה זה? גם בפעילות שלו, פעילות בזירה. כן, כן, שאני אומר, הוא היה איש קטן שדי הקדים את זמנו, אמנם ברט הארט... הוא נכנס בחסות ברט הארט, לולא ברט הארט הוא לא היה שם. לגמרי. הוא לא היה שם. לגמרי. בזכות עצמו לא היה לו מקום. אוקיי, אז זו הדעה שלך. אבל זה לא אומר שהוא לא טוב. אמרת שציוותו אותו להסבינס וכאלה, אני לא יודע מה איתך, אבל קוקו ביואר כבר בהול אוף פיין. נו. ואורן לא. סתם. כן, הבא בתור כאן על אורן הארט. אז כאילו, כן, הוא היה בסדר מבחינתי, אבל החלק שבאמת גרם לי, גרם לו לפחות להיות ייחודי יותר, זה בקרב של ברט, הכיסא עושה קולות. אז אם אתם שומעים משהו... זה לא הכיסא, זה לא הכיסא. אז בקיצור... חבר'ה, הייתם רציניים. דווקא באורן הארט אתה עושה את הקולות. חמוד, רוחו של אורן כאן. רוחו של אורן. כן. עושה לנו מתיחה. אז בקיצור, ברגע שהוא בגד בברט, שהיה לו את הקרב של ברט נגד בוב אקלנד, והקטע שהוא משכנע את ההורים שלו לזרוק את המגבת, מה שהוביל לפיוד ברסלמניה, ובאמת כאילו אורן שפתאום הוא נהיה רע בתור ילד, עשיתי כזה, וואי, איזה מניאק, למה הוא ככה? איזה באסה. ולמה זה? מאכזב לגמרי. מאוד, אני מאוד, מבחינתי זה היה מאוד... אבל הוא היה רע לפני, הוא לא היה... לא, בטח ש... הוא היה ממש טוב. לא, אבל... חבר'ה, הוא בעט לברד הוא בברך השלים את האילטרן שלו. נכון, אבל לא, אבל ההשלמה הוא אמר הזאת... שהם ביחד והם חזרו, ויונייטד הוא השלים אילטרן שם. כן, כאן ברגע שהוא עשה את זה, זה היה יותר כבר, אתה יודע, גם כל הפרומואים נגד ברט וכל זה, אז ממש, כאילו, שם, זו הייתה תקופה שמאוד אהבתי גם עם הארט פאונדיישן, ממש, לי כאילו, שנשבר הלב מה... נשבר הלב לגמרי. אוקיי, לפני שאתה מדבר אולי, שרון, שאלה שלי אליך, אורן טוב, אורן רע, איזה אורן יותר טוב? אתה יודע, יש כאלה שאומרים, כשאני טוב, אני טוב. האמת ש... יש אומרים כאלה שאני טוב, אני האמת שהוא טוב. הוכיח את כשאני עצמו. רע, אני הכי טוב. נכון. כשהוא היה רע, הוא היה הכי טוב. אני גם כזה. אתה הכי כזה. אתה הכי כזה. אבל אני טוב עכשיו. זה אומר שאני לא כזה טוב. טוב, שרון, רגע, לא, כשהוא היה היל, כשהוא היה רע, אז בעצם, אז הוא הראה את היכולות שלו, גם מבחינת ה... הוא עשה אחלה משחק כשהוא בכה באותו קרב עם בקלנד, והוא בכה להם עם המגבת. אני קניתי את זה. בדיוק. אז כשהוא היה פייס, הוא לא הראה את זה, כי לא נתנו לו את הכלים. יכול להיות, אז כן. מהבחינה הזאת... יפה. מה אתם חושבים? האם אורן היה טוב יותר כשהוא היה טוב, או אורן היה יותר טוב כאשר הוא היה רע? אולי בכלל הוא לא היה תכתבו טוב. לנו, כן, הוא לא בכלל לא שווה כלום. ותזכרו שאורן שומע הכל. אורן שומע הכל. הוא עף על עצמו חבל על הזמן. עף על עצמו כל הזמן, לא חבל על עצמו. כמו רקטה. כן, חכימי, משהו? אורן הארט. כן, אני רוצה... איזה חותמת הוא השאיר בלב שלך? לדבר על פן אחר בצד של אורן הארט, על הפן בבקסטייג' אוקיי. של האישיות שלו, ריבינג. שאולי הרבה אנשים, כן, הרבה אנשים לא ממש מכירים את הפן הזה. כשאני ואלון היינו ברסלמניה 22, לילה לפני זה היה את הטקס הול אוף פיים, שבו ברט הארט קיבל את הכבוד. וחתם לנו על התוכניה. חתם, בסדר. זה הכבוד שהוא קיבל, לחתום לכם על התוכניה. סיפר סיפורים על אורן הארט, ואחד והסיפורים, בסיפורים הוא אמר שאורן הארט היה סוג של היהודה ברקן של הבקסטייג' שהוא לא החזיר אנשים בתשובה סנדר. כן, לא, זהו, הוא מתח אותם על ימין ועל שמאל. עכשיו, למשל, אחת מהמתיחות, אני רוצה לספר אותן, בשנות ה-80 היו באיזה בית מלון, ואורן הארט היה שם בלובי, ואקסו ג'ים דאגן התקשר מהטלפון שלו לקבלה, שאל איפה יש מכון כושר הכי קרוב בסביבה. עכשיו הפקיד לא ידע מה לענות לו, אז הוא אמר, אורן, אתה יודע אולי איזה? אז תביא את הטלפון. אורן בא, התחיל לשנות את הקול שלו, למה שלא תרד ותחפש בעצמך, יא ממזר עצלן. אז ג'י דאגן הוא בחור עצבני, אז עכשיו, איך אתה מדבר? דבר יפה, וזה, אז הוא נסע לו, כן, בוא, רד למטה אם אתה גבר, רד למטה. עכשיו ג'ים דאגן ניתק, אורן החזיר להוא את הטלפון. עכשיו הפקיד עושה לו, בוא נמה, הוא עכשיו יבוא להיכנס בי, מה אתה עושה? אז הוא יגיד, לא, תגיד שזה הייתי אני, ג'ים פאוורס. סביר להניח שג'ים פאוורס חטף קרש באותו לילה. עוד איזה מתיחה אחת ממש קצרה, היה קרב זוגות בהאוס שואו בין אורן וג'רד לניו אייג' אאוטלוז. עכשיו יש קטע שהניו אייג' אאוטלוז עלו על הטרנבקל, נתנו 10 אגרופים לאורן וג'רד. עכשיו פתאום הם קולטים שהקהל מתחיל לצחוק, הם לא מבינים למה הקהל כל הזמן צוחק, הם מסתכלים למטה, רואים שאורן וג'רד שמו אפים של ליצנים באמצע, והם לא יכולו, לא יודעים מה לעשות. שברו להם את הקטע. עכשיו, אני לא הכרתי את הצד הזה באורן, ולכן זה גרם לי עוד יותר להתגעגע אליו ולהעריך את שמחת החיים שלו. We miss you, אורן. אנחנו מקווים שגם לכם יש רגעים גדולים של אורן הארט, ואם לא, אתם בוודאי יכולים למצוא המון רגעים כאלה ברשת האינטרנט, ולשתף גם אותנו במה אתם אהבתם, או אולי מגלים מחדש באורן הארט, 14 שנים אחרי. כן. כן,
גם אני פה. גם אתה. לא, אתה פה לא סתם. אני רוצה לחדד דבר, ההילטרן של אורן היה בינואר 94, אם אני לא טועה, ברואל רמבל. מה שהיה בסובר 1094 זה 11 חודשים אחרי בנובמבר. זה לא היה הילטרן בנובמבר, זה היה פייסטרן של כמה דקות. אוקיי? שלא יפלו עלינו אחר כך. עכשיו. שיפלו. אני בעצם אהבתי את אורן. אני בתור... אני דווקא בתור ילד מרק, לא סבלתי את אורן, במיוחד אחרי הדברים האלה שתיארתי עכשיו. הבוגדנות הזאת. וכרגיל, אני יודע שזה נהיה בנאלי כשאנחנו מעלים זיכרונות, אז אני הולך לימי האטיטוד, אבל אני חייב. הכי אהבתי אותו, כשהוא היה בעצם בלק הארט, הוא היה בעצם, כמו שאנחנו רואים בקליפ, הוא הפסיק ללבוש ורוד והפסיק להיות צבעוני. אחלה מוזיקה הוא גם קיבל, תודה דודי. ובעצם הוא נהיה סוג של מורד נגד וינס, נגד כולם, ברד ב-WCW, כאילו, על ה... אתם יודעים מה, כבר הכל, והוא לא אכפת לו הכל. לדעתי זה היה הסיכוי האחרון שלו להגיע כבר לטופ, למיין איבנט. זה לא היה, עוד פעם, כל הבלגן עם הבלו בלייזר ועם ג'ף ג'רד, וחבל, זה קצת פספס, אבל אני הכי אהבתי אותו אז, שהוא היה סוג של בלס, וזהו, ואז זה לא רחוק מהסיום, זה היה שנה לפני. הייתה איזה שמועה שרצו לתת לו את הגימיק של The Game, כאילו, של טריפל אייץ'. רצה איזה שמועה. The Game זה לא כזה גימיק, זה פשוט כינוי שהוא אמר ב... לא, עם כל הסיפור בטח, עם סטפני? לא, זה סיפור. לפני. ככה, מהזיכרון שלכם, הכבוד לאחים הארט, מהעובדה שבו הם הכניסו את הבגדים הוורודים של מתאבקי. פינק אנד בלק אטאק. כן, זה מטורף לגמרי. היה עוד איזשהו ורוד אחד אחרי האחים הארט ב-WWE? פנדנגו. סנדאו, דמיאן סנדאו שנכנס. גם עידן בולדר. אוקיי, בסדר. ורוד עדיין, צבע לגיטימי, לא תתפסו אותי בחיים עם העניין הזה. טוב, חברים, זו הייתה הפינה שבאה אלינו באוב את זכרו של אורן הארט, 14 שנים ללכתו בצניחה חופשית לתוך הזירה ב-Over the Edge. ומכאן, אולי עוד רגע לפני מכאן. יש לנו זמן? מכאן, בקטנה. זה עושה לי טוב שאתם כאן. יש לנו את אורי מאיה, יש לנו את סיימון משייב. רון מאיה, גם הוא פה. דור דבוש. כל שרת המאיה פה. כן, דור דבוש. בוא נראה מה הוא שואל נביא את אותנו. הסאנס אוף אנרכי. דור דבוש. אני לא מוצא את השאלה. אנחנו ננסה למצוא. אוקיי, ננסה למצוא. בקיצור, יש לנו הרבה חבר'ה פה. תמשיכו, אנחנו צריכים אתכם, ואל תשכחו להפיץ אותנו כל הזמן, אחרת אנחנו נתעדה כמו אורן הארט. זה הרגע שבו אנחנו... לא ממש. זה הרגע שבו אנחנו מחזירים את האוזנייה הסוררת למקום שלה, האוזנייה הבוגדנית הזו של שי, ואנחנו עוברים אל הפינה שסוגרת כל תוכנית של פאנצ'ליין, אז חזקים בדיבורים, אל הפאנצ'ליינים של כל אחד מהחבר'ה. כן, אתם יודעים, בסך הכל אף אחד לא אומר לי שום דבר באוזניה הזאת כל הזמן, אז למה שמים לי אוזניה? גם אני לא מבין, אבל בואו נגיד שזה בסדר בשביל ההפקה, אנחנו הפקה. חברים, אנחנו מגיעים אל הישורת האחרונה, לא אל קו הסיום, אלא הישורת האחרונה, לקראת סוף התוכנית הזו, עם הפאנצ'ליין של כל אחד מכם. וגם אולי נספיק לדחוק כמה מכם בתוך התוכנית, אז בואו נעשה את זה מהר. טוב. מי רוצה להתחיל? יאללה, אני אתחיל. אני רוצה לפנות למיסטר אנדרסון, או כמו שאני עדיין רגיל לקרוא לו מיסטר קנדי. תשמע, גבר, זה שאתה עכשיו ב-SSNAs ואתה לובש ג'ינס וחולצה וג'קט, זה לא אומר שאסור לך להתאמן עכשיו, אתה נראה רע. אתה רוצה, יש לי כמה כניסות חבר, אתה רוצה שאני אכנס להומספלייס, שאני אכניס אותך לשם? מה נסגר? הבעיה נראה רע לגמרי. לגמרי, מוזנח. עובר עליו משהו. יש טכנולוגיות בטלוויזיה שיכולות להחזיר את זה למקום אחר. ברור לגמרי. זה רק מי שמתאמן. חבר'ה, קופי פייסט ושרון, זה היה קצר וטוב, אנחנו רוצים להיות עם החברים שלנו ברשת. אני מאוכזב מכל הסטורי ליינים ב-WWE האחרונה, בעקבות כל הנושא של ה-PG, וגם עם אלון התעמרתי על הסטורי ליין שמיצה את עצמו בין דה שילד. התעמרתי. גם התעמרתי. ושלחתי מייל לווינס. אמרתי, תקשיב, אתה חייב להציל את המצב, לעשות איזה סטורי ליין טוב כזה, שיחזיר את הצופים המבוגרים, אתה יודע, משהו זה. עכשיו, הוא אמר שהוא יחזור אליי, הוא עוד לא חזר. רגע, לא בדקתי, יכול להיות שלפני... וינס חזר אליך? אני סומך עליו שהוא לא עשה לי דווקא, חכה, אני סומך עליו שהוא לא עשה לי למרות מצב טיסה? במצב טיסה הוא חוזר אליך. דיר מתן סטנדר, תקשיב טוב לסטורי ליין הבא ותגיד לי מה אתה אומר. הפלינגסטונס נגד ג'ון סינה ונגד CM פאנק. מה אתה אומר על זה? מספיק בוגר בשבילך? בוקית.
אהבתי שהפנייה הייתה באנגלית והמשך בעברית, זה היה מדהים. כן, כן. משפחת קדמוני, משפחת אז אתה יודע מה? קדמוני. אתה מקבל בגוגל טרנסלייטר כנראה שלא יהיה סטוריין בוגר אתה יודע מה, דיברת על יש לו משפחת פאנץ' קדמוני, כן, יש לי פאנץ' משלים. אני פשוט שם זה קשור, תכף תראה. בקיצור, וינס, בעצם יש שיתוף פעולה בין ה-WWE למשפחת קדמוני. הם הולכים לעשות איזה סרט מצויר עם שילוב של CM פאנק, סינה ווינס מקמן. הולכים להיות שם, אז מה שאתם לא יודעים זה שלא רק שהכיסא הזה עושה קולות. הוא ייפול, אל תזוז, אל תזוז. זה אל גם תעשה את הפנדנגו. יש להם עוד פרויקט, יש להם את הרפתקאותיו של וינס סולגרסון. זה בעצם, הם עושים רימייק של ניל סולגרסון, וינס בתפקיד נילס שמתעלל במתאבקים ונענש, בגלל זה הם מכווצים אותו. טריפל אייג' בתפקיד טריפל אוג, האוגר הקטן של וינס, שמשום מה גם מתכווץ. והוא רוכב כמובן על סינה, אבז הבית כל הדרך להצלחה, ופאנק בתפקיד סי.אם קאקה, האבזה הרודה. בקיצור, אז יש לי פה, מצאתי אפילו את שיר הפתיחה של התוכנית. תהיו איתי. בוא נקשיב. לך על זה. רגע. wait for it. ובובינס נהרוס כל תוכנית וכל אירוע, בוא נחפש על הצופים מעבר לאופק בעוד כמה שנים, אי אפשר לחמוק מזה וינס, אתה תמות. רגע. מה רגע? וינס כל כך תחמן, קנה את כל הארגונים כבר מזמן, גנב להם את הכוכבים ולא שירה להם תמלוגים. וינס כל כך תחמן, את התחרות שלו חיסל מזמן, עכשיו הוא מונופול ולקראת פרישה מחסל הכל. וינס להרוס גדול. כן, אני אמרתי קצר. מה איתי? מקפחים אותי! לא. אהבתם? תכתבו לנו. הכבוד שמור לך, אל תדאג. אחרון. אמרתי קצר והוא נתן פה חבר'ה, סיכום לכולם. איזה מתאבק התאילנדים הכי אוהבים? סי.אם פאנק! סיימת. סיימת. אוקיי. רגע, לא נשים הפאנק. אוקיי. חברים, זהו, כאילו, הגענו כמעט לכו הסיום, אבל אנחנו לא נוותר על עוד כמה פרגונים אליכם שם בחזרה בבית. ירון נתניה שואל את שרון, למה אתה חושב שפאנק יחזור כפייס אם יש לו קרב נגד ג'ריקו? שאלה טובה, אני לא בטוח, אבל לדעתי, תשמע, זה סי.אם פאנק, הוא הגיע לפיק מסוים בתור היל נגד אנדרטייקר עם כל האפר וכל מה שהיה שם. וגם בדרך כלל מתאבקים חוזרים מפציעה או משהייה ממושכת בחוץ כפייס. ניחוש שלי, לא בטוח. בגלל זה לדעתי יש שם דאבל טרן, וזה יהיה ממש מגניב. גם יכול להיות. יכול להישאר כאן, הוא יכול לחשוף פייס, ואז בסוף הוא בעצם לא יהיה פייס. ולהמשיך ולענות לשאלות שלכם, ולהמשיך ולדבר פה על WWE, כי זה הדבר שאנחנו הכי הרבה אוהבים, WWE ו-TNA, ועל כל התעשייה המטורפת שקורית מאחוריה, אבל זהו, אין לנו זמן. נצטרך לחכות עוד שבוע אחד כדי לחזור אליכם, אבל אתם יכולים להיות איתנו כל השבוע כאן, בפייסבוק, בדף שלנו. בבקשה, אתם מוזמנים ולשתף. חבר'ה, תודה רבה, הייתם גדולים מתמיד, והיום אפילו מנומסים מתמיד. תודה רבה לדודי ולשייקה שעמלו וטרחו על ההפקה הנפלאה הזאת, אתם גדולים מהחיים. תודה לאורן הארד. זהו חברים, פאנצ'ליינרס חזקים בדיבורים, תוכנית מספר 14 מסתיימת לה כאן ועכשיו, ואנחנו יוצאים, חוזרים בעוד שבוע. כזאת מנגינת פורנו שמו לו. דה רוקט. דה רוקט? זה דה רוקט? דה רוקט זה דה נגט. זה פה שום סימן של טיל. פוקט, כן. מיט אוף רוקט פוקט. חבר'ה, יש פה ילדים שמסתכלים על התוכנית הזאת, אתם יודעים. אני שואל מה משפחת...